ערב טוב. כבר מזמן לא דיברתי איתכם. עבר בדיוק שבוע מאז שהגענו לאמריקה, והרבה דברים קרו. פגשתי המון המון חברים, כל יום כמה חברים, וכיף לראות חברים ישנים ולחיות כל רגע. וגם קצת זמן בדירה שלנו, עכשיו אני יושבת בסלון הנחמד שלנו, שכבר הראיתי לכם קודם, שעות הערב באמת יפים, וזה קצת רומנטי ונעים. אז אני לא בטוחה על מה אני רוצה לדבר. באמת יש לי רעיון. השבוע קרו לי שני מקרים, שאולי לא שמתי לב להם בהתחלה, שיכולתי למות. נפגשתי עם המוות פעמיים. פעם ראשונה זה היה ביום שישי שעבר, היום אנחנו יום שני, ירד שלג בשיקגו, השלג הראשון, והכל היה חלק, הכל החליק. ונעצרה מכונית לא רחוק ממני קדימה, ואני לחצתי על הברקס, וכנראה ששכחתי שצריך ללחוץ כמה פעמים חזק, ועשיתי ככה משהו חלש, והמכונית לבדה הסתובבה שמאלה, כמעט נכנסתי למכוניות שבאה ממול, אז המשכתי לסובב שמאלה ופגשתי את כל המכוניות שבאיו מאחורה, עמדו והסתכלו עליי כמו על משוגעת, אז המשכתי עוד קצת שמאלה, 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 עד שעשיתי את כל ה-360 מעלות והמשכתי לנסוע, אבל הלב שלי, מה זה דפק? טוב, המשיך לדפוק זה שעה שלמה וזה היה ממש מפחיד. טוב, זה רגע אחד שהייתי קרובה באמת להיפגע. הפעם שלפני כן שקרתה, שאפילו לא ידעתי שאני עושה שטות, זה היה בדיוק לפני שבוע, ביום הראשון שהגענו הנה. המכונית שלנו מתה, כי לא השתמשנו בה 3 חודשים, אז כמובן עשו לי מה שנקרא ג'אמפינג. הזמנתי את החברה שמדליקה לי אותה מחדש. והייתי אמורה לשבת בתוך המכונית חצי שעה לחכות שתתחמם, שהבטריה תתמלא לבד. אז אני יושבת בגרש ומחכה, מחכה, מקשיבה לחדשות, לא עושה מה שאני עושה, והיה קצת קר. אז אמרתי לעצמי, אולי נסגור את הדלת של הגרש. לא חשבתי הרבה. אז הלכתי, קמתי, סגרתי את הדלת של הגרש, שיהיה קצת חם. והמשכתי לשבת חצי שעה. חזרתי הביתה, אחרי החצי שעה, וסיפרתי לבעלי מה שעשיתי. אמר לי, מה? את יודעת מה אחד? שכחת שיש את ה... איך קוראים לזה? מונו... קרבון... שכחתי את השם. לא משנה, יכולתי למות מחנק, חוסר חמצן. אז טוב. זה דבר טיפשי, שאומנם לא קרה כלום, לא מתי, אבל יכל לקרות. אז זהו סיפור נחמד של שני מקרים שיכולתי למות תוך שבוע אחד. עכשיו, כל יום אפשר למות, כל יום צריך לחיות. לחיות את הרגע, ליהנות מהרגע, לעשות מה שאנחנו רוצים לעשות, ולא להיזהר שלא יקרה לנו שום דבר. אז זה בינתיים הסיפור שלי של היום. אני התחלתי לכתוב, זאת אומרת, אני משכתי לכתוב, אני כותבת קצת כל יום. לא הגעתי עדיין לסיפור המרגש שלי, שאני רוצה להגיע לסיפור מרגש, שיצא מזה רומן, אבל לפחות אני מכריחה את עצמי לכתוב כל יום כמה שורות, אפילו עמוד שלם, אם מצליחה, אבל זה לאט לאט קורה, ואני מקווה שעם הזמן אני גם אמצא את הסיפור המלהיב, שלא אוכל להפסיק לכתוב, ושאני אגיע בסופו של דבר לספר שלי, מה שרציתי לכתוב. טוב, אז אני אפרד מכם, תעיפו מבט על הסלון שלי היפה, פה דלי יושב מעליי, וזהו. אז ערב טוב לכם, לכל המאזינים, וניפגש רק בשמחות. ערב טוב, ביי.